קהל נכבד, ערב טוב לכולם. אנחנו מבקשים מכם להתיישב במקומות, כי אנחנו רוצים להתחיל את התוכנית. תודה. אורחים נכבדים, חברים יקרים, אנחנו מתחילים את אירוע הגאלה מיד. אנא תפסו את מקומכם והשקיטו את מכשירי הטלפון הניידים. שימו לב, האירוע מתנהל בעברית ובאנגלית ומלווה כולו בתרגום סימולטני. אם טרם הצטיידתם באוזניות, זה הזמן לגשת במהרה לעמדת הקבלה בכניסה לאולם, ורק לא לשכוח להחזירן בסוף. אז גשו בבקשה לקחת אוזניות, אם אתם מתקשים באחת השפות, אנחנו מיד מתחילים. Ladies and gentlemen, dear friends, we're about to begin the special gala event. Please take your seats and kindly silent your mobile phones. Please note, this evening will be held mostly in Hebrew, so if you would like to enjoy the simultaneous translation, please make sure you have the headphones
or pick them up at the desk at the entrance right now. We take off in a moment. ערב טוב, קהל נכבד, חברים יקרים של מרכז שטיינזלץ מהארץ ומרחבי העולם. את האירוע פתחו הנגנים שמואל אלוש והלל אהרון עטיה, תלמידי הרב עדין אבן-ישראל שטיינזלץ, שילוו אותנו במהלך הערב. וכעת אני מתכבד עד מאוד לפתוח כאן בירושלים את ערב הגאלה בסימן ממשיכים את דרכו של הרב עדין אבן-ישראל שטיינזלץ, זכר צדיק לברכה. אבל מה הייתה דרכו? לאן חתר הרב? בעבור איזה חזון הקדיש את זמנו ומרצו? כך אמר הרב בעצמו: אני מקדיש את חיי לפתוח מחדש את עולם התורה בפני כל יהודי ויהודי, ובעיקר בפני אותם יהודים שאינם מגיעים ללמוד בעצמם, שאינם מגיעים לבית הכנסת ואף לא לכל מקום יהודי אחר. לכן להמשיך את דרכו של הרב פירושו להביא את עולם התורה, עולם היהדות, לכל יהודי ויהודי. וזאת ניתן לעשות היום בזכות הטכנולוגיה. הערב אנחנו מתכנסים תחת הכותרת ידע יהודי בעידן הדיגיטלי.
ובזכות העידן הדיגיטלי אנחנו מחוברים כעת אל 4 קצוות תבל, כדי לציין את מפעל חייו מעורר ההשראה של הרב, ולהיות שותפים לעשייה, ליצירה ולהמשך העמקת הידע היהודי. אלפי ידידי המרכז מקהילות רבות צופים בנו עכשיו בשידור ישיר, וזה הזמן לומר גם ערב טוב לחברים ברומא, פריז, לונדון ודובאי. נאמר בוקר טוב לחברים שלנו בניו יורק, בשיקגו, בסקוטסדייל ובלוס אנג'לס, וכבר לילה טוב לחברינו בסינגפור ובאוסטרליה. הערב אנחנו מציינים בהתרגשות את העובדה שלאחר 12 שנות עבודה יצאה לאור המשנה המבוארת בעברית של הרב. זה הפרויקט האחרון של הרב, אשר הסתיים על פי צוואתו על ידי בנו, הרב מני אבן-ישראל, מנכ"ל מרכז שטיינזלץ. אכן מרגש, כי פרויקט המשנה כולל את ביאורו של הרב הדין ומומחים מתחום הזואולוגיה, אסטרונומיה, חקלאות ועוד הרבה תחומים, והוא כולל גם מאות תמונות להמחשה ויזואלית. בכך, לראשונה בהיסטוריה של העם היהודי הסתיימה מלאכת הכתיבה והעריכה של הקנון היהודי. מירושלים מופצת לעולם מלאכת היצירה של כל הפירוש המקיף והשיטתי על ספרי היסוד שבארון הספרים היהודי, באופן שהופך אותם לנגישים ומובנים לכל אדם. וזה למעשה היישום המלא של שאיפתו של הרב, אשר בא תמיד לידי ביטוי במשפט שהוא אהב, Let my people know. חברים יקרים, אנחנו משיקים הערב באירוע ההיסטורי הבינלאומי הזה את פרויקט ביאור המשניות והרמב"ם באנגלית. פרויקט שאפתני מאוד, הוא יימשך כ6 שנים, הוא יכלול 13 ספרים, והוא ינגיש את המשנה למיליונים ברחבי העולם. הבה נעשה דממה שבה אני אשמע כמה שפחות, ומה שאני רוצה שישמע זה האם אתה שומע קצת באברהם אבינו? האם אתה שומע קצת משהו רחל אמנו? זה מה שאני רוצה לעשות. Saying goodbye for the last time to your father, who is not only your father, is the person you worked with in the last couple years. You stand there at the funeral, and the closest people to him, no shame to say that, were his students. And you could see their love, their loss. And for me, it was very meaningful. I lost a father. I think they lost something that is much more than that. It left me with the urgent call that this mission really needs to go on. His main request, the request that remained throughout his days to his last moment, was to continuing his life mission to make the Jewish canon accessible and available for everybody. This is the mission of the Steinsaltz Center. Rabbi Steinsaltz of blessed memory has successfully translated and elucidated the Jewish canon. The rabbi authored more than 130 titles that have millions of copies worldwide. His writings encompass the vast scope of Jewish knowledge. Once in a generation, a voice for future generations. My plans are for the next 140 years. The Steinsaltz Mishnah is a new edition of one of Judaism's most fundamental texts. The rabbi's translation of the Mishnah began 12 years ago and was the last project completed during his lifetime. משנה זה אחד הספרים המסובכים לפיצוח, גם הרקע הריאלי, גם בגלל הרקע הטקסטואלי. בעצם ישב על זה צוות מיומן מאוד. מה שהיה
מדהים בעיניי זה החיבור למציאות. הרעיון זה לא להשאיר את זה מנותק. תורה היא לא זה משהו ככה אמורפי באוויר, לא קשור אלינו. אני מאוד הרגשתי את זה אפילו תוך כדי עבודה. The Steinsaltz Mishnah offers clear and concise commentary and grants the learner possibilities for delving deeper into various areas, concepts, halachic rulings, and the realia of topics under discussion. The part that talks about zoology and botanics and history and archaeology and about the different personalities of the people who created the Mishnah, which gives a totally different approach, a totally different view about the Mishnah. This is what makes it so unique, combining the different worlds. Everyone can read it. In bringing Rabbi Steinsaltz's literary legacy to light, we will continue his far-ranging impact on Jewish identity and connection, his everlasting heritage. Keep the Jewish light burning. Come and be partners in this lifelong mission of the Rabbi, translating the Rambam and the Mishnah to bring the Jewish canon to reality. Make it accessible, available, understandable. את המשנה. אני מבקש שתקומו לרגע כדי שנוכל להכיר ולהודות לכם. העורך הראשי יוני אליאב, איפה אתה יוני? קום, לא להתבייש, וכל הצוות יכול לקום. מנהל הפרויקט עמיחי אבן-ישראל, וכל הצוות, בואו נראה אתכם רגע כדי שנוכל להודות לכם. תודה רבה, תודה רבה. ועכשיו, כאשר אנחנו יודעים לשם מה התכנסנו, נצא לדרך. אני מתכבד להזמין את ראשון הדוברים, הוא מוכר לכולנו, בזכות תפקודו המצוין כשגריר ישראל בארצות הברית, אבל הוא מוכר פחות כמי שהיה מקורב מאוד לרב, והרב אהב והעריך אותו עד מאוד, השגריר רון דרמר. בבקשה. It's better than me following Natan Sharansky, then I really have to. Erev Tov. I want to welcome everyone here tonight, as well as everyone who is watching this event online and around the world. Let me begin by thanking our hosts, Menny and Liz Steinsaltz. In the virtual world, Menny is in charge. In the real world, Liz is in charge. And she is the person who actually organized this dinner tonight, so let's all give her a round of applause. As for Menny, being the son of a great man is both a blessing and a burden. A blessing because what others encounter infrequently and superficially, a son encounters routinely and intimately. A burden because expectations to follow in the path of a great man rests most heavily on the shoulders of a son. But Menny's challenge is even greater because the Rav was more than a great man. He was a giant whose towering scholarship will cast a shadow for generations to come. And in the long history of our people, only a handful of the sons of our giants were able to live up to the high expectations placed on them. The key to success, it seems to me, is not to try to take the Father's place. It's to try to continue the Father's mission. Menny, tonight you take one step closer with your brother to fulfilling that mission, to spread Jewish knowledge farther, wider, and deeper than ever. And for that, all of the Rav's admirers and students owe you a profound debt of gratitude.
Tonight, we will be hearing from one of those students, Rabbi Alush. In fact, I am told that Rav Steinsaltz considered you to be his finest student. Rabbi, it is hard for me to think of any higher praise. And I know with that praise comes a profound responsibility that you take seriously to continue the Rav's remarkable legacy. Speaking of legacy and great rabbis, I also want to recognize the Rashi of Israeli politics, who will be with us here tonight, the incomparable Amit Segal. Is he in the room? Did he make it in the room yet? It's 8 o'clock. He's on live. Well, ladies and gentlemen, tonight we are in for a real treat. You see, Amit will attempt to do something he has never done before. For a few minutes, he will try to put down his cell phone and focus only on speaking to us. Believe me, it's harder for me to do that than it is for him to explain how Israel's broken political system will somehow defy the laws of mathematics and extract itself from a seemingly endless loop of elections. I got to tell you, it's one thing to see Amit looking constantly down at his cell phone on live television. It is another to see his avatar swiping his phone during a virtual learning session in the metaverse that I think that we're going to see a little bit later. Truth is, even with half his brain focused elsewhere, Amit Segal is as sharp as anyone in Israel. So I look forward to listening to what he has to say when all of his attention is focused on discussing how to expand Jewish knowledge in the digital age. And last, but certainly not least, I want to recognize Jordana Cutler, my former colleague in the Prime Minister's office in Israel and in the Israeli embassy in Washington. In the more than 15 years that I have known Jordana, she has always brought her unique combination of smarts, creativity, and drive to grapple with any issue. As Facebook Israel's head of government relations, Jordana is the only real expert here tonight. And I'm confident that she will enlighten us as few people can on both the challenges and the opportunities that the metaverse pose to the Jewish future. As for me, I'm honored to be part of this event. I first met Rav Steinsaltz 27 years ago when I was the president of a student society at Oxford University. We were hosting a debate between the Rav and Richard Dawkins, the world-renowned atheist, on whether God exists. It was a good debate. I think God won. God got a round of applause at a Steinsaltz event. Very impressive. I don't remember actually anything about the debate that night, but I do remember my meeting with the Rav as if it were yesterday. I remember his unassuming manner, his insatiable curiosity, those piercing blue eyes, and his singular sense of humor. I had the honor of introducing the Rav before the debate. I said that night that if a teacher is measured by how much knowledge they spread and how many students they have, Rav Steinsaltz is surely the greatest teacher of our generation. Back then, his Herculean effort to translate and write a commentary on the Talmud had already opened up the gates of knowledge to hundreds of thousands of Jews. But that was only the beginning. For the next quarter century, the Rav completed his magnum opus, published commentary on other sacred texts, authored more than a dozen new books, gave thousands of lectures, and opened up the gates of knowledge to an entirely new generation of Jews. Despite his passing 2 years ago,
The Rav continues to open those gates. Tonight we celebrate the publication of the Steinsaltz commentary on the Mishnah and Rambam in English, as well as the launch of the new Steinsaltz website. This new site will serve not only as a platform to disseminate the Rav's works, but no less important, it will serve as a platform to advance the Rav's mission, to enable our people to know our heritage. Ladies and gentlemen, the digital age is the new frontier in the pursuit of that mission. And I have no doubt that the state of Israel must and will continue to be a pioneer in this frontier. In the last few decades, we have all been blessed by Israel's rise as a global technological power. The Jewish state's capacity for innovation has enhanced our military, economic, and diplomatic power, which has helped Israel achieve peace with 4 more Arab countries. But history shows that even dominant powers that fail to adapt to a new age can rapidly decline and even collapse. New military technologies have made seemingly invincible armies obsolete. New trade routes have left economic empires bankrupt. To thrive as a country, Israel has no choice not only to embrace the digital age, but also to help shape it. The good news is that because we are an innovation nation, Israel is well poised to succeed in that mission. But the question we'll be addressing tonight is whether we will succeed at Rav Steinsaltz's mission, a mission that will enable us to match our power with purpose. The question is whether we can expand Jewish knowledge in the digital age. Some believe that this new age makes that mission easier. After all, knowledge is being conveyed in ever more creative ways to an ever more interconnected audience. In the palm of our hand, we all have access to wonderful videos about Jewish topics for children and fascinating historical documentaries on Jewish history for adults. Reading a magnificent Dvar Torah, listening to a brilliant shir, and watching a world-renowned lecturer is merely a click away for millions of Jews. Never have more Jews had more access to more learning than they have today. On the other hand, some believe that the digital age will only make achieving the Rav's mission harder. They will argue that shorter attention spans and constant distractions poison the soil that makes Jewish learning flourish. They will claim, not without evidence, that the virtual world is more conducive to shallow study than serious scholarship. The side one takes in this debate may depend on one's answer to a simple question. Is technological innovation good for the Jews or bad for the Jews? Perhaps we should look to Rav Steinsaltz for an answer. In an essay he wrote in 1968, when the superpower space race was in full throttle, the Rav weighed in on this very question, commenting on the attitudes of many religious Jews who were fearful of innovations that would help man tame the natural world. The Rav argued that these innovations do not pose a challenge to the power of God. On the contrary, citing the Gemara and the Midrash, which teach us that the work of man is the completion of the work of God, the Rav said that innovation is a consequence of humanity using its God-given faculties to master our world. As we learn, Asher bara Elokim la'asot, God gave us the power to do, to act, to achieve. In the Rav's view, technological achievement
is not a challenge to God, but a credit to God, a credit to the creative capacities he gifted to humanity, and a manifestation of the idea that man is created in God's image. At the same time, the Rav argued that the ultimate value of innovation would depend on the use to which it was directed. The problem with the generation that built the Tower of Babel, the Rav pointed out, was not its capacity for innovation, but that it directed that capacity to the wrong purpose. Rather than perfect man, it sought to challenge God. And that is what brought about its downfall and its dispersion. The Rav's essay, written long before the digital age, should be a cautionary tale for all of us. The spectacular innovations we have seen in the past few years are testament to the power of the human imagination and our breathtaking capacity to create new worlds, both real and virtual. But this capacity is morally neutral. Just as a radio can broadcast both music and incitement, just as nuclear power can both light up and destroy a city, the virtual world can be both a blessing and a curse. Its moral impact will ultimately depend on how we choose to use it. There will be some Jews who will be so fearful of this curse that they will avoid this virtual world altogether. They will isolate themselves and cling to the old world with all their might in the hope that this will preserve the values they most cherish. In my view, this attitude must not only be tolerated, it must be respected. For it is hubris for those who blindly embrace the virtual world to assume that we will be able to navigate it in a way that safeguards our values. Only time will tell if we can successfully make that journey. But the history of our people shows that most of us will not wait to find out. Rav Steinsaltz once told me that the Jews were the catalytic element of humanity, the combustible force that sparks change. And throughout our history, Jews have embraced change. That is why, for better and for worse, a disproportionate number of Jews have led and joined the great movements of social change. And that is also why, for better and for worse, a disproportionate number of Jews will continue to lead and join the forces that are ushering in the digital age. So the question for me is not whether the Jews will embrace the metaverse. The question is what Jews will find when we do. Will it be a place where Jewish knowledge inevitably withers, or where Jewish knowledge can also thrive? Will it be a place that only denigrates what Jews hold sacred, or will it provide a virtual space for the sacred? I think the answer will ultimately depend on whether among the pioneers of this digital age, there will be people for whom the Jewish future matters. For Rav Steinsaltz, that future depended on Jewish knowledge. He understood that all it takes is for one generation to stop teaching, or for one generation to stop learning, to sever the chain that connects us straight back to Sinai. That is why he dedicated his life to expanding Jewish knowledge, to letting his people know. The Rav succeeded beyond imagination, leaving us a body of work that is breathtaking in its scope and in its depth. But all the wisdom he left us will not help if we stop studying it. That is why those of us who were his admirers and students have a special responsibility to ensure that his wisdom is studied by the next generation.
a generation that is embracing the digital age. Ladies and gentlemen, these are days of introspection where we are supposed to rededicate ourselves to the things that are most important. Tonight, let us rededicate ourselves to the Rav's sacred mission. Whether in the real or virtual world, whether in Israel or in the diaspora, whether in Hebrew, in English, or in any language Jews use to study around the world, let us ensure that our people continue to learn, continue to thrive, and continue to transform our world. Gmar Chatima Tova. Thank you very much, Ambassador Dermer. זה נראה שכבר חצי שעה אנחנו יושבים כאן בלי לאכול שום דבר, אז נגיש עכשיו את המנה הראשונה בתיאבון. מסתיר לי, יותר נמוך.
Kindly take your seats. We are continuing the program. Thank you. תודה רבה לשמואל אלוש והילל אהרון עטיה שניגנו את התפילה שנישאת בראש השנה וביום הכיפורים כי אנו עמך. אם לא שמתם לב, התחלנו מחדש. חברים, כפי שפתחתי הערב, אנחנו מכונסים תחת הכותרת ידע יהודי בעידן הדיגיטלי. נדמה שהחשיבות של העברת ידע תמיד הייתה בראש מעיינינו, כיהודים. הרי אלפי שנים לפני העידן הדיגיטלי, בוודאי לפני עידן הדפוס, העברנו את הידע בכל דרך שיכולנו, מאב לבן, מאם לביתה. ועד היום, כאשר אנחנו מסובים בליל הסדר,
ועוד מעט, בעוד שבוע, כאשר נהיה מתחת הסכך בסוכה. אבל העידן הדיגיטלי מאפשר לנו להעביר יותר ידע, ליותר אנשים, ביותר מקומות, ואולי הכי חשוב, באופן מדויק הרבה יותר. ומרכז שטיינזלץ הוא נושא הדגל. Grant me, my God, the fortitude to remove the imaginary partition between the Torah and your world. I will then contemplate your Torah and see it in your world. I will then contemplate your world and see it in your Torah. My father approached me and asked me to come to work for him. His main request, and the request that remained throughout his days to his last moment, was to continuing his life mission. This mission has extra meaning since Rabbi Steinsaltz's passing, leaving the Steinsaltz Center with the monumental task of preserving the rabbi's legacy while furthering his vision for future generations. Change is something which Rabbi Steinsaltz himself would always embrace. He was one of the first people in the Jewish world to work with a computer. He always considered the medium as a means. The new Steinsaltz web portal is one of the groundbreaking steps in Jewish knowledge. Now people get their knowledge online. And for the first time, now you're going to be able to get all of Rav Steinsaltz's works in one place. The Steinsaltz digital portal will provide unlimited access for educators and students. Scholars will be able to cross-reference ideas and terms from early biblical usage through later Jewish sources. But as we work on it, right now everybody have the opportunity to download our own app that has over 9 different cycles of daily learning. היא כלי נהדר לידע, היא כלי נהדר לפתח את האוריינטציה של התלמידים גם בתוך ארון הספרים היהודי וגם בתוך הריאליה וגם בתוך הביוגרפיות של תנאים ואמוראים. היא באמת, היא כלי לימוד ראשון במעלה. The app is as convenient as using social media. And after a few times of using it, it really became a habit for me. Torah, it should be something that you live in. אפילו אני מתווכחת עם מישהו על אחד הפסוקים, וזה אני פשוט מוציאה את הטלפון, בודקת הכי פשוט, הכי מהר. It really brings the entire ancient knowledge and the entire Jewish body of knowledge. You have the Tanakh, you have the Mishnah, Rambam, Tanya, Gemara, of course. All of it with my father's commentaries, and it's all in the palm of your hand. The archive database will provide free access to Jewish knowledge, echoing the rabbi's wish. Let my people know. Thousands of lectures, lessons, pictures, and correspondence previously unpublished, given by the rabbi over decades, will be available and accessible online. It's the most important thing. That's what he wanted. That's what he asked for me, because this is nothing to do with him. This is about Jewish people. The materials that we have here that were never exposed or published can make a tremendous impact, and it's our job to make sure that they do. This outstanding web platform and its connected app are the future of the Steinsaltz Center in Jewish learning worldwide. And I hope that everybody here tonight will support this enormously important project to spread learning and to ensure that the next generation, the online generation, will have access to that, because it's critical for the Jewish future that we remain a people who learn. We learn, therefore we are. Rabbi Steinsaltz's legacy is a beacon for the Jewish people, as individuals, as a nation. In his will, he wrote for his descendants, "Strive to become acquainted with the world, without fear, but with only the goal of illuminating it with the light of your life." Amen. Let my people know. ועכשיו צפוי לנו פאנל מרתק על העברת ידע יהודי בעולם הדיגיטלי. אני מתכבד להזמין לבמה את מי שכידוע לכם ממשיך בכל יום לממש את חזונו של הרב עדין אבן-ישראל שטיינזלץ, מנכ"ל המרכז ובנו של הרב, אשר ביחד עם צוות המרכז מוביל מהפכה, לא פחות, מהפכה בתחום של הידע היהודי, הרב מני אבן-ישראל.
אתה יכול לקפוץ אם אתה... זה המקום שלך. הצטרף אליו בוגר הישיבה התיכונית מקור חיים של הרב בגוש עציון, מי שמוביל את קהילת בית תפילה בסקוטסדייל, אריזונה. שם הוא מתגורר עם אשתו ו10 ילדיהם, הרב פנחס אלוש. ואני שמח להזמין את האחראית למדיניות ציבורית של ישראל, למדיניות הציבורית של ישראל והתפוצות היהודיות בחברת מטא, שאתם מכירים בשמה הקודם, פייסבוק, ג'ורדנה קטלר. והמנחה של הפאנל, הפרשן הפוליטי הראשי של חדשות ערוץ 12, כלי התקשורת הפופולרי והמשפיע ביותר בישראל, ושל ידיעות אחרונות, העיתון הנמכר ביותר במדינה, ומחבר הספר רב המכר, סיפורה של הפוליטיקה הישראלית. קבלו את עמית סגל. ערב טוב. קודם כל אני חייב להגיד שאני מתרגש להיות פה, בתור מי שלא התקבל למקור חיים. אני מרגיש שזה סגירת מעגל. אמרו לי שאני הולך בתלם מדי, אז אולי זה היה נכון. עוד מעט כל אחד יספר פה על חוויות אישיות, אבל יש פה ספר שעוד לא יצא באופן רשמי, הספר הביוגרפי של נתניהו. אז לפני שנעבור לחוויות שלכם, אני חשבתי שאני אקרא לכם, אני יודע שאסור, אגב, לפי ההוצאה האמריקאית, הם דורשים שלא יקראו אף קטע, זה ממש הפרה של האמברגו, אז אני מקווה שלא תספרו לאף אחד. וכך כותב נתניהו, הוא אומר כך, ב-2003 התיידדתי עם הרב עדין שטיינזלץ, מלומד גדול שתרגם את התלמוד לעברית מודרנית וכתב לו פירוש מבריק. היה לי העונג לפגוש אותו מספר פעמים בביתו המקסים שברחוב אגרון בירושלים, וללמוד יחד עמו פרקים מן הטקסט העתיק הזה שנראה לי תמיד אקטואלי. היו אלו מפגשים בין שכנים ותיקים, אף ששטיינזלץ היה מבוגר ממני בכמה שנים, התברר ששנינו גדלנו באותה שכונה חילונית בירושלים במרחק 100 מטרים זה מזה. שיחותינו הקיפו עולם ומלואו, הוא שגילה את הדת בשנות ה-10 לחייו, טיבל את דבריו בהומור ובהתייחסויות מקוריות להיסטוריה, תיאולוגיה, ארכיאולוגיה ופילולוגיה. פעם אחת התגלעו בינינו חילוקי דעות על פרטי אירוע היסטורי מסוים, הרב שטיינזלץ הציע פתרון, שאל את אביך. מלומדים גדולים, הוא כותב, בדרך כלל מכירים זה במומחיותו של זה. מה שמאפיין אותם זו סקרנות אינטלקטואלית בלתי נלאית שלך לא נס עם השנים. אז זה מה שהזיכרון האישי של נתניהו. אני אבקש מכל אחד מכם, רק הערה כללית קצרה, מסיבות טכניות, כל אחד פה ידבר בשפה שהוא יותר מרגיש איתה בנוח, אז ג'ורדנה תדבר בעברית, הרב אלוש ידבר באנגלית ומני ידבר בארמית. נתחיל איתך, יש לך איזושהי חוויה שאתה זוכר מהרב שטיינזלץ? אתה יכול לגרד איזה משהו? משהו ממש, אתה יודע, מה שעולה לראש. יש לי חוויות אמורפיות. כל מיני אנשים באים ומספרים סיפורים על אבא שלי. כל מיני דברים שקשורים אליי כמובן, שאין להם שום קשר למציאות, אבל בסדר. אני חושב שזה זיכרון שאני חוזר עליו, אני חושב שהוא זיכרון שעיצב ברמה מסוימת את הדרך שלי ואת החוויה שלי. היה זיכרון שבעצם חזר על עצמו, שזה הדבר האידיאלי. זה לא זיכרון של פעם אחת, הוא חוזר על עצמו. כנראה באופן גנטי, אני לא ישן מספיק, כנראה זה גם אשמת אבא שלי. והייתי קם ב2 בלילה, 3 בלילה, בתור ילד, בתור נער צעיר, והייתי הולך מחדר השינה שלי למטבח. בית שלנו הוא כמו מנהרה של הוביטס, ממש, זה כאילו, זה ממש נראה ככה. והייתי הולך מצד אחד לצד שני. באמצע הדרך יש את החדר אורחים, סלון, שם אבא היה יושב, קבוע בלילות, נגיד זה היה 2-3 בלילה, יש ספר שחור גדול פתוח, קרי גמרא, מצד אחד, הפייפ הנצחי יושב באמצע, ובצד ימין יש ספר מדע בדיוני.
לפעמים אייזק אזימוב, לפעמים דברים אחרים, תלוי שהיה קרוב משפחה. אייזק אזימוב קרוב משפחה, כן? נולד 60 קילומטר מאשר שאר המשפחה, אבל בסדר, לא נריב איתו. הזיכרון הזה השפיע עליי מאוד, כי התפיסה הזאת, נדבר על זה אחר כך, התפיסה הזאת שהידע והלימוד, יש להם גם צדדים לא כל כך רציניים. אפשר ללמוד מדע בדיוני, והוא מאוד חשב שהמדע בדיוני והרעיונות שלו, דברים שיכולים לקדם אותנו לעתיד, להמשך. טוב, אמרת שאני מדבר באנגלית, אז בשמחה, כי אני יודע שיש כמה אנשים מהקהילה שלי פה בזום, אבל כשאתה שואל את השאלה כמה וכמה חוויות צפות, so I'm going to say maybe just 3 of them if I'm allowed, 3 מהם. חוויה אחת שהייתה קצת משונה, הייתי נוסע לרב, שכחתי, נעבור לאנגלית. I would go and visit the rabbi whenever he came to America, whether he was in New York, in Memphis, in San Francisco, just to be with him. And I remember being with him in Manhattan and walking with him in Times Square. Now, if you've been to Times Square, you know that they give out flyers and brochures that shouldn't be described in this room, in this forum. But Rabbi Steinsaltz is grabbing onto every flyer and every brochure. And at the end, I'm asking him, Rabbi, what are you doing? And Rabbi Steinsaltz says to me, I'm gathering these flyers. I says, yes, but you don't need them. Rabbi Steinsaltz says, you're right, I don't need them. But these people need me to take them. You see, I know how it works. They get 1,000 flyers to give out, and after they give out 1,000 flyers, they get their pay. So why not help a stranger get his pay a little bit quicker? And it marks me because here was a man whose head was in the heavens, but his feet was rooted on earth. That's one. 2, I remember also very, very vividly his humility. And I could go on and on with many anecdotes, but 2 quick ones. One of them is when this woman from my community came to see him in New York, name is Eileen, says, Rabbi, I just read that you're once-in-a-millennium scholar. That's what the Time magazine called you. How does it feel to be like that? Rabbi Steinsaltz says, I don't know, but when I get there, I'll let you know. I also asked him once, what is your favorite book? You have so many. And he answered so brilliantly, the next one, knowing that he always has room to grow. But maybe the most striking memory, and I'll end with this, is I'll never forget that day on June 30th, 2014. I happened to be with the rabbi in New York. When my phone rang in the car, he was there next to me, there was no one else in the car. It was my brother, who came to share with me terrible news, that the 3 boys that were kidnapped just 3 weeks earlier had been found murdered in some field outside of Hebron. Now, 2 of these boys studied in Mekor Chaim, and I was wondering, should I share this news with the rabbi? Should I not? I had to. Rabbi Steinsaltz was silent. His silence was deafening. Then he started to cry. And he started to quote the verse, Ura lama tishan havaya. Wake up, God, why are you sleeping? And then we spoke about death, and we spoke about the afterlife. And he goes on to say, so typically of Rabbi Steinsaltz going in all sorts of different avenues of thought, he says, you know, they say that there are angels in heaven. They also say that these angels have wings. Isn't that a pretty image, an angel with a wing? But I'll tell you what's prettier, a human being with wings. And that's what I try to do, to give people wings so that they too can fly, grow, and soar to the heavens. So I think it would behoove us to remind ourselves of that memory, because the Rabbi Steinsaltz wanted us to have wings, but he also wanted us to give other people wings. And that's what we need to do really to honor the rabbi, because surely the world will be much prettier then. אז אני פגשתי את הרב רק 3 פעמים, פעמיים בפורים, אחרי שהוא כבר לא היה במצב בריאותי טוב, הוא לא דיבר. אבל קריאת מגילה, למי שמכיר, זה חוויה יוצאת דופן אצל שטיינזלץ, ושתי חוויות שאני הפגשתי בהן, אחת זה בתור אח של תלמיד מקור חיים, אולי אתה זוכר את החוויה הזו, כי אח שלי למד שנה מתחתיך במקור חיים, וזה היה שהוחלט בישיבת מקור חיים, שעוד הייתה אז ברחוב מקור חיים, נכון? לערוך יום זיכרון לדמות יהודית מוכרת מאוד,
שהטביע את חותמה במחשבה, בפילוסופיה, ג'ון לנון. אז זה היה ממש יום זיכרון לג'ון לנון, וזה כמתבונן מהצד, במיוחד מי שלמד בישיבת נתיב מאיר, שהיה אולי הדוגמה המובהקת ביותר של איך לא, זאת אומרת, לא משנה, לא ניכנס עכשיו, אבל 180 מעלות ממקור חיים, אז זה היה באמת דבר שהיה בלתי unheard of. והדבר השני הוא, בנתיב מאיר, שבכיתה ט' כל תלמיד קיבל את הגמרא שלומדים, והיא הייתה כמובן עם צורת הדף, ואחר כך עוד 600 עמודים של כל מיני פירושים שמעולם לא הגענו אליהם, ואז אחד התלמידים הביא את הפירוש של הרב שטיינזלץ. והרם, שהיה אז בחור בן 28, הסתכל על זה בבוז, ואמר, זה משהו שאפשר אולי לקרוא אחרי 10 שנים בישיבה הגבוהה. כאילו עד אז זה מין איזה קביים כאלה, לא תלמד לשחות אף פעם אם תהיה עם המצופים של שטיינזלץ. ודווקא על הרקע הזה אני רוצה לשאול אתכם, או לדבר על קושי שכל אחד חווה בלימוד, אבל לדבר על המהפכה הזאת שמתחוללת. והמהפכה מתחוללת במשהו שהוא לכאורה מאוד מאוד טכני, כאשר הפירוש של שטיינזלץ מציע את צורת הדף. לכאורה אירוע טכני לחלוטין, מי שמכיר את ההיסטוריה יודע שדפוס האלמנה והאחים רם, אין בזה קדושה. זה היה ממש עימוד, זה יכול היה להיות כך ויכול היה להיות אחרת. אבל אני אשמח לשמוע את ההתייחסות של כל אחד מכם, וזה אולי יוביל אותנו אחר כך לשאלות על הדיגיטציה והעתיד של הלימוד. אומרים תמיד שהמדיום הוא המסר. מה היה האירוע שגרם לרם שלי ולשורה של רבנים ואנשים להזדעזע כל כך מהעובדה שפתאום התלמוד נגיש? ולא רק שהוא נגיש, רחמנא ליצלן, הוא גם לא הצורה שלמדנו אנחנו, אבותינו ואבות אבותינו. זה נושא רגיש, אבל אני רוצה להתחיל לענות על הסיפור הזה. רגיש מדי? לא הייתי צריך לענות סיפור? לא, רגיש, בסדר גמור, אני 60%. לפני כמה זמן נפגשתי עם אינדיבידואל, והוא סיפר את הסיפור הבא. הוא סיפר שהוא, ברוך השם, הילדים שלו התחתנו, הוא מאוד שמח בזה שהילדים שלו התחתנו, והוא סיפר את הסיפור שהוא מחזיק את הבן שלו, את הנכד שלו, הראשון, מחזיק אותו על הברכיים, והוא מחזיק אותו מול מראה. האבא של אותו נכד מזדעזע קשות, ואומר לו, אסור לעשות את זה, אסור לשים ילד בלי שיניים מול המראה. למה? כי ככה כתוב בגמרא. עכשיו, תקשיבו, אני לא יודע מספיק, הלכתי, בדקתי עם הרב גוגל, גם הוא אמר, אין כזה דבר בגמרא. הלכתי, חיפשתי מקור, משהו, מצאתי. זה מנהג פגני מבערך 180 לספירה, שהקהילה הנוצרית של, אני לא זוכר איזה עיר, טענה שאם לילד אין שיניים, המראה תיקח לו את הנשמה. ואז הבנתי איפה העולם נמצא. לא מספיק שיש לנו 613 מצוות, שכל אחת מהן רחבה כמיני ים, יש לנו איזשהו וורט, רעיון, קצת בעייתי מבחינתי, לקחת כל מיני שטיקים וטריקים ולעשות אותם קדושים. שבזמנו הייתה התעוררות, כמו שאתה קורא לה, נושא רגיש זה, על גבי צורת הדף. הרי ברור לכולם שהרעיון של צורת דף במקור נועד לגרום לאנשים את היכולת לזכור את המיקום שלהם בתוך הגמרא. מי שראה, הגמרא שהרב היה משתמש בה בצעירותו, היא גמרא של 4 דפים. זו גמרא בדפוס ניו יורק, גמרא מאוד מאוד עבה, כל הש"ס בכרך אחד, 4 דפים. ונועד לזיכרון. אני חושב שאחת מהתופעות המוזרות ביותר הוא שאנחנו מקדשים לא רק את החול, מקדשים דברים שאין להם שום משמעות. ואחר כך לא רק כשאנחנו מקדשים אותם, אנחנו עושים אותם ברמה מסוימת קודש קודשים. לא מזמן שמעתי שרצינו להוציא את הרמב"ם. אני באמת שמעתי אנשים שהתחילו להתלונן שאת הרמב"ם לא הוצאנו בצורת הדף. אני לא מבין מה אתה רוצה ממני. עכשיו,
אני רוצה רק להזכיר פה, המטרה המרכזית של הטענה הייתה טענה פיננסית. המטרה הייתה לנסות לפגוע במפעל בכל צורה אפשרית. לצערי הרב, אני חושב שאבא מאוד שמח בסופו של דבר שנוצרו לו עוד מתחרים. אני זוכר שחזרתי לארץ רק כמה שנים, אמרתי לו, אתה יודע, אבא, היום יש עורכי דין, יש כל מיני אנשים, אפשר להתלונן על זה שמישהו פוגע לך בזכויות היצירה שלך, זה מותר. אז אמר לי, אני לא מבין אותך. כל המטרה שלשמה אנחנו עושים את המפעל הזה, זה כשאנשים ילמדו. מה לעשות שזה לא בספרים שלנו? העיקר שהם לומדים משהו. אגב, בישיבה של שטיינזלץ למדו גמרא של שטיינזלץ? הרב דוב זינגר פה. אני בקושי למדתי בישיבה, הוא יעיד על זה, אבל אם אני זוכר נכון, לא, היה אסור ללמוד מהגמרא של שטיינזלץ. למה? או שהיה מותר. היה מותר למבחנים, מבחן 101. למי שלא למד, אבל למה? בוא נזרום עם זה, למה? לא, הרב שטיינזלץ רצה שאנחנו נדע גם כן לפתוח גמרא וילנה, ושנוכל להבין אותה. זה כמו הבדיחה, מי הראשון שלמד גמרא עם רש"י? מי הראשון שלמד חומש עם רש"י? אבא של רש"י, הוא למד איתו חומש. אבל אוקיי, אז למה לא בעצם? כי הוא רצה שילמדו... כן, אבל צורת הדף השתנתה. אני לא... לפי דעתי, כי הרב היה אובססיבי בלהנגיש את התורה לכל אחד ואחד. ואם למישהו הפריע צורת הדף, אז הוא היה מוכן לשנות, כל עוד זה לא נוגד את ההלכה. ואגב, אם אני לא טועה, והמשפחה פה יכולה בבקשה גם כן לתקן אותי, אבל הרבי מלובביץ' דווקא עודד אותו מאוד. אני גם חושב שהרבי מלובביץ' קצת עזר לו לעצב את צורת הדף, אבל הרב שטיינזלץ בענוותנותו ובחסידותו הסכים לספוג את כל האש, ולא לומר אף פעם, תלכו לרבי, תלכו לרבי. כמו חסיד אמיתי. אבל בואו נזכור שגם הרבי מלובביץ' הסכים, לא רק הסכים, גם ייצב את הדף, שזה דבר גדול. ולכן אני גם לא כל כך מסכים עם ההנחה של השאלה, שיש פה זה כנגד זה. לא חושב שאפשר להשוות את הרבי מלובביץ', את הרב עדין שטיינזלץ, לאנשים אחרים שהתנגדו לזה. אבל זה רק דעתי. ג'ורדנה, בעצם את בחזית, בפייסבוק, מטה, בחזית הפחד של אנשים משינוי. מה האירוע שמניע אנשים מהפחד הזה? מהפחד של לצעוד צד, שהם יפלו לתהום? קודם כל, אני חושבת שזה מאוד מרתק שאני יושבת פה על הבמה. זה לא מובן מאליו. ואני חושבת שעם השאלה צריך להודות למרכז שטיינזלץ שהזמינו אותי, וגם עבדו איתנו עם חברת מטה מראש, לחשוב על הנושא של הערב הזה. איך לחשוב על העתיד של לימוד בעידן דיגיטלי. ואיך שאנחנו רואים את התפקיד שלנו בדבר הזה, ודיברנו קצת בהתחלה על עידן הדיגיטלי, המטאברס, כל מיני דברים, אולי אנחנו מבינים מה זה, לא מבינים מה זה, איך אנחנו כחברה יכולים לעזור לאנשים להבין מה זה הטכנולוגיות האלה. כשאומרים פייסבוק, אנשים חושבים פייסבוק, ניוז פיד, פוסטים, מדיה חברתית. אבל כשאנחנו חושבים על העתיד של האינטרנט, זה לא אומר פייסבוק, אינסטגרם, וואטסאפ, הם כולם הפלטפורמות שלנו והם אחלה, אבל אנחנו מתחילים לחשוב מה יהיה העתיד. לא רק איזשהו פלטפורמה אחת, אבל איך ייראה האינטרנט. וכשאנחנו אומרים את המילה מטאברס, אנחנו חושבים על העתיד של האינטרנט, מה זה אומר. הערב דיברנו על האתר אינטרנט, על האפליקציה, והשאלה איך יהיה השילוב בין העולם הפיזי, שבו אנחנו יושבים פה, יש לנו גם, אמרנו, כמה מאות אנשים שמסתכלים בזום. מה אם הם היו יכולים לשבת איתנו, להיות פה בשולחן, פה בצד? היינו יכולים לראות אותם, הם רק מסתכלים עלינו ואין פה שיח. כשאכלנו את המנה הראשונה, לא דיברנו איתם, אני מקווה שהם אכלו בבית, אבל כשאנחנו חושבים על הפחד הזה, צריכים לחשוב מחוץ לטלפון שלנו. צריכים לחשוב מה יהיה האינטרנט מסביבנו ואיך אפשר לשלב את האינטרנט שאנחנו מכירים היום עם האינטרנט שיהיה בעתיד. אוקיי, אבל אני שואל אפילו מעבר לזה.
הרי בבסיס ההתנגדות עומד פחד. והפחד, בוא נגיד את האמת, הוא פחד מוצדק. כשהתורה בעל פה נכתבה, זה שינה שינוי רדיקלי מאוד את היהדות. כשהחל הדפוס, הוא שינה שינוי רדיקלי כל דבר בחיים שלנו. כשהחל הפייסבוק, היא שינתה את הפוליטיקה שלנו, את התרבות, את הקניות. כשאנשים רואים מולם דף חדש, באיזה מובן לדעתך הם מפחדים מהשינוי? תמיד מפחדים משינוי. ואז השאלה, וכמו שהשגריר דרמר אמר בדברים שלו, אנחנו צריכים לחשוב איך ייבנה ביחד את העתיד. ואז זה פחות פחד ויותר בשליטתנו. כי בעיניי, אם אנחנו רק יושבים בצד ואומרים, אוקיי, יש דיגיטיזציה, יש עתיד של האינטרנט, יש אבטרים, יש מטאברס, יש מדיה חברתית, זה מחוץ לשליטה שלנו. אבל עכשיו אנחנו מדברים על טכנולוגיות בעתיד, שיהיו בעוד 10 שנים, בעוד 20 שנה, אז אנחנו יכולים לחשוב מה אנחנו רוצים לעתיד של הילדים שלנו. ואז זה פחות מפחיד, כי אני יכולה לייצב מה שאני רוצה לילדים שלי, איך הם ישתמשו בזה, אנחנו יכולים לשלוט. כשהסתובבתי הערב, הסתכלתי, ואני לא רוצה להגיד איך אני חושבת הגילאים של האנשים פה בחדר, סליחה מראש, אבל אין פה צעירים, אין פה ילדים בני 15, אין פה בני, סליחה, יש, אני מתנצלת, אתה נראה ממש מבוגר. אין פה ילדי בר מצווה, אבל הם העתיד שלנו, ואנחנו צריכים לחשוב איך יהיה העולם שלהם בעוד 30 שנה. אז אני מבינה שזה אולי פחד איך זה ייראה הדבר הזה, אבל כרגע אנחנו יכולים לשלוט באיך ייראה העתיד, וזה הסיבה שזה מאוד מרשים שחושבים היום, בערב הזה, לא רק על אתר אינטרנט ואפליקציה שמשנה את העולם היום, כי אנחנו מסתובבים היום עם טלפון. בעבר היינו חייבים מול הדסקטופ מחובר בקיר, עכשיו מסתובבים עם הטלפון. אבל מה יהיה בעתיד? זה לא יהיה רק בטלפון, זה יהיה במשקפיים שלנו, זה יהיה מולנו באוויר, זה יהיה באנשים שיושבים פה בשולחן, אבל הם באמת לא פה פיזית, הם יהיו פה וירטואלית, ואנחנו יכולים לייצב איך אנחנו רוצים, ואז יהיה פחות מפחיד בעיניי, כאימא גם. אז בואו נדבר באמת על הנראות של הדבר. בעצם במבדר הבא עד היום, כשזוג דתי מתחתן, אז החם והחמות קונים סט של גמרא, וכל ספרייה כאילו נפתחת מדף עליון תלמוד בבלי, כל אחד בסט שלו, שולחן ערוך, משנה ברורה, יש בעצם טייפקאסט כזה. אבל אנחנו עוברים שינוי מאוד רדיקלי, שבעצם הספרים האלה נדרשים, בוא נגיד את האמת, רק בשבתות. כי בשאר הימים הכל in the palm of your hand. עכשיו השאלה היא, או במשקפיים, בקרוב, האם השינוי הזה מספרים פיזיים, שבהם אתה מסתכל בספרייה ורואה האם כמו פרס, הוא היה שם ורק הוא היה קורא את הכריכות, סליחה, זאת אומרת, אתה בודק בגמרות, האם הן מספיק משומשות, נכון? כאילו, כדי לראות אם למדו מהם, או שמאז החתונה, רחמנא ליצלן, אף אחד לא פתח אותם. האם השינוי הזה לספרים פיזיים, לספרים דיגיטליים, גם ישנה את חוויית הלימוד? דבר ראשון, אני רוצה להסביר שאנחנו שדרגנו את הבקשה מהחותנים. היום קונים את כל הקאנון היהודי, גמרא, משנה, תנ"ך, רמב"ם, נתניה. לפני זה בכלל אל תדבר עם החתן, זה פשוט לא רע. כמובן, רק דרך הוצאת קורן. כל דבר אחר פשוט לא זה. זה דבר ראשון. דבר שני, ברור לי שהחוויית המשתמש ביום חול היא עצומה. היום, שאני מחפש דבר תורה אזוטרי, פחות אזוטרי בשבת, או אני עובר על דף גמרא, אז זה נכון שהתלמוד שלנו מעניק מרחב יחסית מאוד גדול לאיפה שאפשר ללכת, אם זה דברים אזוטריים מצו זה או סוג אחר, אם זה זואולוגיה, מה שלא יהיה. כל מה שנמצא בריאליה. אני יכול לדעת מי היה המלמד הנכון, מי היה הרב הנכון, באיזו תקופה. היתרון ללמוד בימי חול הוא יתרון עצום. אני יכול לחבר גמרא, משנה, תנ"ך, רמב"ם וכו' וכו', וגם כתבים אחרים, כתבים פילוסופיים אחרים או כתבים תיאולוגיים אחרים, מכל צורה ומכל אופן, אני יכול לחבר אותם. בוודאי שיהיה לזה השפעה. אני גם רוצה להגיד עוד משהו שאולי יותר
אני לא בטוח כמה זמן זה ייקח עד שלימוד למטרת קודש בשבת יהיה מותר בספר דיגיטלי, בתוך בית הכנסת, תחת הרשאת הרבנים החשובים, הקדושים, המהוללים. באופן עקרוני, שוב פעם, אני אתן קרדיט לבן דוד שלי. אם היית עכשיו בטלוויזיה, היה כותרת למטה. כן, בקרוב. לכן אין. כן. אני רוצה לקראת לבן דוד, יש לנו, הבן דוד, כמו שדיברנו אותו קודם, אייזק אזימוב, אז הוא באחד מהספרים שלו, בסדרה המפורסמת שלו, The Foundation, המוסד, לא אותו מוסד, מוסד איזה institution, הוא מדבר על הרעיון של ספר דיגיטלי אמיתי, שבו הספר הוא לא רק עמוד אחד, הוא לא רק כאילו דוגמה אחת, הוא מחזיק את כל הספרים שבעולם, ושאתה מדפדף בו, זה החידוש הגדול של הבן דוד, ההרגשה היא כמו ספר אמיתי. זה החידוש הגדול. שהמעבר של מדף לדף, המעבר מעמוד לעמוד, שאני חושב שזה חלק מהדברים שמרתיע אנשים, זה יהיה כמו חוויה אמיתית. ואני חושב שזה יהיה החידוש הגדול בעתיד, ואני מתאר לעצמי שמי שצריך להתעסק עם זה, אני מקווה שזה בזמני עוד, נוכל להתווכח על מה שצריך להתווכח, אבל בלא ספק, אני רואה בזה רק דברים טובים. אני רוצה להוסיף לזה, אני באמת חושב. English. English, all right, no problem. I really think... Okay, Japanese. So, I really think that it all depends, and this is the foundation of it all. And I think this is exactly where Rabbi Steinsaltz was going with the digital age. And that is that it all depends how you see yourself in the mirror. Do you see yourself just as a learner? I'm learning for me, for my good feelings, for people to see that my book is used, and therefore look what a Talmud Chacham I am. Or am I learning in order to teach? Alomed al menat lelamed, in the words of the Mishnah. Am I learning even more so in order then to spread these teachings onwards, to give people wings? If you are learning just for yourself, then yes, stay with the library and make it as big as possible. So when people walk into your home, they see, wow, here's a great scholar. But if you're learning really because of what Rabbi Steinsaltz wanted you to be, and that is a true emissary, not just to learn for yourself, but to take those same teachings and infect people with them, as he would, that's the word he would use, then you need the digital age. The digital age really goes to places that none of us can go. I can tell you in Arizona, priests are learning the Torah because of the digital age. People that are in prison are learning the Torah because of the digital age. In prison, they don't let more than one book per prisoner. So you have that ability, as again, the Lubavitcher Rebbe would often say, that he would quote the words of the Mashiach, that he will come, and he coined a phrase, until there is no outside, more outside than this. That's how far we have to reach. And that can only be done indeed with the digital age. מה שמעניין, כאילו בשאלה, now I don't know what language to speak in. I was told Hebrew, now I should speak in English. English is fine. I'll do both. On this question specifically, I think when we're looking, again, at the combination of both the digital and the physical. You can have a book, a real book, in the digital world. You don't have to pick. And I think that that's where we have to make the switch. It's not one or the other. It can be both. You can have a book that you learn on Shabbat, going back to the beginning of the question, that you know much better because of what you did digitally before you sit and read the book. And we talk about this in a little bit as well, but that the things that we do in the digital spaces can enhance the world that we have, whether it be on Chagim or Shabbat. And I think this goes to the heart of the question. We don't have to pick between the digital and the books, the physical ones. We can have both, and they mashlim one the other. אבל במובן המהותי אני רוצה לשאול אותך, מה זה ישנה בעולם שבו הכל דיגיטלי? זה הרי ממש מעבר שווה ערך למעבר מתורה שבעל פה לתורה שבכתב, או מכתיבת התורה שבעל פה. שוב, אני באמת מאמין שאני אספר עוד סיפור. לפני כמה שנים, אולי זה 20 שנה, הוציאו באיזושהי מדינה, שלא נזכיר את שמה כרגע, הוציאו לראשונה חומש עם רש"י, בתרגום לשפה המקומית.
מי צעק הכי הרבה? הרבנים. באו הרבנים ואמרו, אני לא מבין, אתה הורס לי את הביזנס. עד היום חומש אמרה שהיה הפריבילגיה של הרב. עכשיו כולם יכולים לקרוא את זה, מה אתה עושה? אבל אני חושב שזה דבר מאוד חשוב על העולם הדיגיטציה. בוודאי זה ישנה את מה שאנחנו עושים. אין לי ספק בזה. היכולת היום של, אני חושב שזה גם חלק מה שדיברנו קודם, על הרתיעה מדברים. חלק מהפחד של אנשים זה, שאני נותן להם יותר מדי ידע, אומייגאד, הם יעשו משהו עם זה. הם אולי יתחילו לשאול את הרבנים, זה אתה, ישאלו אותם שאלות אמיתיות. התחילו לשאול שאלות רציניות. אתה אומר לי כל מיני דברים שהם מנהגים ומנהגים. מה עם השאלות האמיתיות? יש שאלה בגמרא שכבר אף אחד לא מתעסק איתה, למשל, אנחנו עושים חזרת השץ. אני מאוד מפחיד אותי הטקס הבא הדתי שיש לנו, שקוראים לו יום כיפור, אחד מהימים הכי אהובים עליי בשנה, באמת ובתמים, ואתה מגיע לבית הכנסת, לא משנה איזה מחזור אתה משתמש, באמת לא משנה, נדבר בין 300 ל-500 עמודים של טקסט. הפאניקה שלי מסיבית. קשה לי לקרוא כל כך הרבה טקסט, במיוחד שאני מבין רק את חלקו, ואין לי כרגע את האמצעים הטכנולוגיים להבין את זה כמו שצריך. ואני חושב לעצמי, הרי למה אני עושה? הרי כולנו יודעים עברית, כולנו יודעים את הטקסט, למה יש חזרת השץ? עכשיו, זה ברור לי שמגיע למוסף, יום כיפור, הרב צריך לדרוש לפני, 10 הרוגי מלכות, אני יודע איך זה עובד, מכיר את התיאוריה. אבל ברמה אמיתית, אני חושב שהידע המונגש, שכבר אנחנו נסים לעשות אותו, ייתן לאנשים בכל מקום שהם את הכוח לדעת באמת. אני חושב שבאמת זה מה שאבי עליו השלום רצה. Let my people know. לא שהרבנים ידעו עוד פעם, לא שהגאונים ידעו, אלא באמת שכל אחד ואחד ידע לעצמו, וכמו שהרב פיני אמר, הוא יהיה באמת השליח להעביר את זה הלאה. ואם נצליח לעשות את זה, אז באמת, שמעון, אני חוזר למה שכבוד השגריר אמר, אנחנו נהיה, we learn before we are. זה מה שאנחנו. אנחנו עם שאמור ללמוד ולדעת. בואו נכניס את הסדר. ג'ורדנה, אני מפנה את זה לכולכם. האשליה שהייתה כשהחלו הרשתות החברתיות, וזו שאלה שתקפה גם ללימוד, הייתה, הרי אם היו אומרים לכל אחד מאיתנו לפני 30 שנה, שיהיה לו בכיס של הטלפון מכשיר ששוקל 0.25 קילו, ובאמצעותו באמצע פאנל משעמם, אפשר ללמוד ממש בחינם ובלחיצת כפתור, סינית, או להתעדכן במה שקורה עכשיו בקצה העולם, או לראות לוויתנים בקוטב. אז היינו בטוחים שכולנו נרחיב אופקים, אבל האמת היא שמה שזה גרם, לפי כל תפיסה, אולי תתווכחי איתה, זה להצרת אופקים, להתקבעות שלנו בדעות, לחרדה גדולה. זאת אומרת, לא השתמשנו בצינור המידע העצום הזה בתור כמו המוביל הארצי שמוביל מים לנגב הצמא, אלא כמו שיטפון אדיר שמציף אותנו וגורם לנו לרצות לבנות סכרים. האם הלימוד, האם ההצפה של המידע לא תגרום אותו דבר? תגרום להעמקת הפער בין אלה שכבר יודעים והשתמשו בזה כדי לדעת יותר וללמוד יותר, לבין אלה שפשוט יראו בזה איזה ערימת מלל שהם לעולם לא יתגברו עליה. שאלה מאוד טובה, אבל חשוב גם שאנחנו חושבים על אינטרנט או אפליקציה או על search, שיש גם שליטה, כאילו, אני לא באתי להצדיק מה זה פייסבוק ואיך ייראה כאילו הרשתות החברתיות, לזה לא באתי הערב. אבל אנחנו יכולים גם לחשוב שבכיס, כאילו את הטלפון, את המחשב הקטן שיש לנו, אפשר גם, ודיברנו המון על האפליקציה של המרכז, לשלוט במידע. אז יש דרכים, כאילו, זה לא הכל פתוח ואין דרך לשלוט על המידע שאנחנו רואים. כמו שבפייסבוק אפשר לשלוט על מה שאתם רואים בפיד, ואפשר, גם אפשר דרך אתרי אינטרנט וחיפוש ואפליקציות, להבין מהרבנים שלנו, מהמורות שלנו, מהמנהיגים בקהילה שלנו, להבין איפה המקורות מידע הנכונים. וזה היה תמיד גם לפני העידן הדיגיטציה. תמיד היו רשתות ברדיו, בטלוויזיה, בעיתון, עם דעות שונות, והיינו חייבים לשאול האם להאמין לזה או לזה. וזה היה גם לפני המחשב, פשוט אולי בכמויות
פחות גדולות, אבל עדיין היינו צריכים לבחון מתי זה מידע כוזב, מתי זה מידע אמין, וזה אותם שאלות רק בעידן הדיגיטציה. אז אני חושבת שזה מאוד קל להגיד שהכל חדש ואנחנו עם כל כך הרבה מידע שאי אפשר לדעת מה לעשות איתו, אבל זה אותם שאלות פשוט בסקייל יותר גדול. אז זה חדש ולא חדש באותו רמה. זה מזכיר לי אנקדוטה קטנה. לפני כמה שנים הייתי עם הרב, אנגלית או עברית? ערבית. טוב. הייתי עם הרב בסן דייגו. הוא היה מוזמן, אם אתה זוכר, ל-ASA, American Scientist Association. בתור מדען, לא בתור רב. והוא היה צריך לדבר בפאנל על the life of the mind, החיים של המוח. של הראש, של המוח, המיינד. אז הוא עלה לבמה אחרי שישה מרצים. וכהרגלו בקודש, קודם כל הוא נכנס במרצים קצת, הוא הסתכל עליהם, הוא אמר, אני לא מבין. לכל אחד מכם היה פה PowerPoint presentation, ואתם קוראים את המילים של ה-PowerPoint presentation, וחוזרים עליהם, אנחנו יכולים לקרוא, אתם לא צריכים להאריך את הזמן ולקרוא את מה שכבר כתוב. אבל אז הוא הגיע לנושא הזה בדיוק, שיש כאן בעיה ב-the life of the mind, שכשהמיינד צובר מידע, אם הוא לא חכם מספיק, זה יכול להיות באמת מאוד מסוכן. ולכן צריך את הבינה כדי לדעת איך להשתמש במידע הזה. אבל הוא גם אמר שזה קצת נכון, אבל לא כל כך נכון לתורה עצמה, למידע של התורה. ואז הוא הזכיר את הירושלמי, שהוא היה מזכיר הרבה, שבתורה יש כל כך הרבה כוח של קדושה, שאנחנו מאמינים שכשיהודי קורא תורה, לומד תורה, המאור שבא יחזירו למוטב. התורה עצמה מדליקה את הנשמה, מחיה את הנשמה. ולכן אני חושב שגם הוא אמר לפני כמה וכמה שנים, שהמטרה שלו זה לא רק let my people know. המטרה שלו זה גם כן להחיות את האנשים, דרך הידע. גם אם הם לא מבינים. המטרה שלו זה לא let my people know. שיש ערך גם ללימוד, גם אם אתה לא לגמרי עד הסוף מבין. יש לו ערך אי שם בעולם. בלימוד התורה. ראיתי איפשהו משל יפה לזה, שנכון אנחנו תמיד נמצאים אתם יודעים מה הפער בין הרגע הכי משעמם ביקום לרגע הכי מעניין? זה במסיבת סוף שנה בין זה שהילד של מישהו אחר קורא קטע לבין זה שהילד שלך. נכון? לרגע לפני זה משעמם, אתה מסתכל, אתה כלוא באיזה חוויה עם 30 ילדים, עד מגיע שלך, אתה מצלם, שולח, בטוח שזה דבר הכי מדהים. עכשיו, למה אתה כל כך מתרגש במסיבת סידור? הרי רוב הילדים לא מבינים, חוץ משלי, אבל רוב הילדים לא מבינים, נכון? אתה אומר, כי הם בעצם אומרים משהו, מישהו אי שם מבין, אז אולי זה קצת... בדיוק ככה, בדיוק. לתורה יש, הרי אפשר באמת לדרוש על זה, אני לא מתכוון לזה, אבל אנחנו לומדים משהו שאנחנו כבר מכירים. למדנו את התורה כבר, בבטן של אמנו. אז אנחנו חוזרים בעצם למנגינה שהנשמה כבר מכירה, וזה מרעיד את הנשמה. מרעיד את הנשמה כל כך, שהיא מצילה את עצמה מהעולם הזה, והיא פשוט מקבלת חיים חדשים. אני חושב שאחד מהבעיות בפרויקט הזה שקוראים לו דף יומי, בדיוק מה שאמרת. עכשיו אני יודע, אני צריך ללמוד רק דף יומי, יש לי 7 שנים ללמוד את כל הגמרא, מההתחלה עד הסוף, זה טוב מאוד לביזנס, אבל ברמה אמיתית אתה צודק, זה מאוד מגביל את בני האדם. מה אני חושב שיכול לקרות עם פלטפורמות כמו שלנו, ועם מרכזי ידע כאלו, הוא באמת לקחת את האדם, להוציא אותו מהרגילות שלו. זה כמו הסיפור המפורסם על אותה קבוצה שלומדים בבל, שהידע הרגיל שלהם היה ללמוד כל דבר 100 פעם. נכון, לא היה מספיק ספרים, למדו את הכל בעל פה 100 פעם, ומי שלומד 101 פעם, הוא נחשב שקדן אמיתי, הוא באמת למדן אמיתי. אני חושב שזה בדיוק הרעיון. באפליקציה שלנו כרגע יש, אני חושב, 9-10 סוגי לימוד שאתה יכול ללמוד ברמה יומית, ויש עוד הרבה עוד. אדם יכול לבחור מה שהוא רוצה. כל הרעיון, אני חושב, של ידע מונגש הוא, באמת להתחיל להשתמש בו. אני חושב, כמו שג'ורדנה אומרת, לנו יש את ההזדמנות עכשיו, לחשוב אולי לילדים שלנו, אולי לנכדים שלנו, איך הם ילמדו. איך אנחנו משכנעים אותם
שיש עוד גבולות, איפה שגבולות הגזרה הם לא מוגבלים למה שהמורה לומד. אני זוכר שכמה הדברים הראשונים שאבא שלי אמר לי, בקשר ללמוד, היה, אני לא מבין למה רק 5 דפים שאתה לומד הם מלוכלכים. למה רק 5 דפים האלו אתה מקשקש עליהם? מה אם על דף מספר 45? מה, לא עניין אותך? או כמו שילד לומד לפעם הראשונה, לומד את הסיפור של, צורך העניין, לומד את הסיפור של סיפור החלומות של יוסף. והמורה נגמר לו הזמן. כל הרעיון של אבא שלי היה, כן, תהפוך את הדף, תלמד גם מה שקרא את הסיפור, תקרא את הסיפור. לפעמים המורה לא שמה ויש לך אחר כך דמיון מודרך על מה הסיפור קרה ומה לא היה ומה כן היה. אבל זה היה הרעיון. אני חושב שחלק מהעניין שהרב הכניס את כל הריאליה מסביב, בוודאי לילדים כמוני עם הפרעות קשב וריכוז מקסימליות, זה נהדר שיש לך לאן לפנות. יש לך תמונה מימין, יש לך תמונה משמאל, נחש, דרכון, חתול, לא מה שהרב אהב או פחות אהב, אבל יש לך משהו בצד לפנות אליו, זה מרחיב את האופקים. כמו שאנחנו יודעים היום, אתה מדבר עם רוב בחורי הישיבה, הם לומדים 7-8 מסכתות. אתה פותח בפניהם גמרא, בלי פירוש, פתאום הוא נתקע. הוא לא יודע באמת איך ללמוד, כי הוא לומד רק את 8 מסכתות האלו. דווקא מלימוד בגמרא שטיינזלץ ובאמת ההיקף הגדול של כל הדברים, דווקא מתוך זה אתה יכול להגיע לכל מקום אפשרי. דווקא מתוך זה אתה באמת יכול להגיע למצב שיש לך אין סוף. המטרה שלנו היא לנסות להגיע למצב שבו אנחנו לא מגבילים את האדם, אלא הפוך, מתוך כל הידע הזה יוצא החוצה. טוב, מתקרבים לסיום ויש לנו עוד איזו הפתעה היסטורית, צריך להגיד, ממש. אז רק אני אשאל אותך לסיום, איך מרכז שטיינזלץ רואה את הלימוד בעתיד? אם נלך עכשיו 50 שנה קדימה, 100 שנה קדימה. או שכולנו נהיה עם שוטנשטיין. מותר להגיד את השם פה? או ש... זה כמו וולדמורט, אותו דבר בדיוק. אומרים, כבר הם יוצאים מפה, מה זה ה... 3 אנשים קמו והלכו. כן, מיד הלכו. אני חושב, אנחנו גם, אני אדבר על זה גם אחר כך, אבל אני חושב שמה שהרב שטיינזלץ עשה, באמת יהיה דבר שישאר לנצח. היכולת הזאת לפתוח, להנגיש את הטקסט, להגיד לכולם, אל תתביישו, זה שלו, הקרדיט מגיע לו, והוא יהיה לנצח. אני חושב שהלימוד עצמו יהיה רב תחושתי. הוא יהיה נגיש מאוד. אתה היום יכול לקחת טקסטים, אנחנו יודעים שחלק מהצוות שלי כבר עושה את זה, אתה לוקח טקסט של הרב, אתה מעביר אותו במערבל אודיו, אתה יכול מיד כמעט, שוב, כמות מסוימת של שגיאות, אתה כבר מעביר מהאודיו לכתב, אפשר גם לעשות הפוך. אני מתאר לעצמי שבעתיד הלא רחוק נוכל ללמוד עם אביי ורבא. אני לא יודע מי ייקח את האחריות איך הם נראים, אני לא יודע מי יעשה את זה, אני בוודאי לא אקח את האחריות את זה, אבל אני חושב שאנשים יוכלו לעשות את זה. בוודאי שכמו שנראה עוד מעט, אתה יכול להסתובב ברחובות ירושלים, ואם אתה מאנשים של המקדש, no pun intended here, אז אתה יכול לראות איך מקריבים קורבנות. אתה יכול לראות איך זה נעשה באמת. אולי יגיע משיח, אני אראה את זה בפועל, אבל זה מה אחרת. אבל זה דבר מדהים. אני היום, גם תודות למשל המשנה שלנו, יש לך, אני חושב, 7,000 תמונות. לחשוב על זה שכל התמונות האלו יכולות ממש להיות בחיים. לשחק עם העיגולי דבלה, אני לא יודע כמה זה מעניין, אבל תנו ראש של אחנאי, אם אני יודע מאיזשהו דרכון קטן בספר איוב, זה יכול להיות דברים מדהימים. ככה אני רואה את הלימוד, ממש רב גוני, רב שלבי, רב תחושתי, ואני מאוד מקווה שהילדים, ואנחנו גם כן, זה הבעיה המרכזית, שאנחנו מפסיקים ללמוד באיזשהו שלב, כמו שהרם שלך אמר, שתגיע אחרי גיל 30 תוכל לפתוח שטיינזלץ. היינו, את הרווחים לא תלמד למה אתה לומד. עכשיו אני אעיד שזה לא נכון, אבל זה אני חושב הרעיון. אני חושב שהיכולת תהיה מדהימה. טוב, וזה מביא אותנו בדיוק, לא עוד 50 שנה, עוד 10 שנים, אז ג'ורדנה תספר לנו מה אנחנו רואים כאן. רק אני אגיד שאנחנו התכנסנו גם עם השגריר בדימוס, אומרים, רון דרמר, לפני כמה? 3 שבועות, כדי לערוך אירוע באמת שהוא יהיה היסטורי. אני לא יודע מה יזכרו מכל זה, אבל תזכרו שהייתם עדים
לשיעור לימוד התורה הראשון בהיסטוריה במטאברס, נכון? אז תסבירי לנו מה זה, ג'ורדן. אז היה לי ממש כבוד להזמין את חברי הפאנל, סליחה, הרב אלוש על שעה 4 בבוקר ולא יכולת לבוא, עם השגריר דרמר, ואמרתי מה אנחנו יכולים לעשות ביחד כדי להרגיש את העתיד. כי לדבר על זה מאוד יפה, ודיברנו על זה קצת היום בפאנל, אבל איך להרגיש את זה, ואני מאוד רציתי לחשוב על הזדמנות שאפשר להיות ביחד, בלי להיות ביחד. כמו שאמרתי קודם, יש לנו אנשים שלא נמצאים פה היום בערב, יש לנו המון אנשים שרצו להיות פה הערב ולא יכולים. גם אנחנו חושבים על העתיד של הלימוד, אז איך אנחנו יכולים לצאת פה היום, לא רק להוריד את האפליקציה, ויש קוד על השולחן, אני מקווה שכולם הורידו את האפליקציה, ולא ביקשו ממני להגיד את זה, אבל זה חשוב מאוד, כי אנחנו רוצים לצאת עם משהו דיגיטלי, אבל מה אם אתם רציתם ללמוד משניים מישהו אחר? לא צריך את זה רק לבד שעתיים הטלפון, אפשר גם ביחד שאנחנו חושבים על העתיד של האינטרנט. אז התכנסנו ביחד בתל אביב, לא היינו צריכים טכנית להיות בתל אביב, רק כי האינטרנט שלנו קצת יותר טוב מהווי-פיי של כולם, והמכשירים אצלנו. היינו לא ביחד באותו חדר, ואתם תראו איך ישבנו בנפרד לחלוטין, כאילו אנחנו לא באותו חדר, ועשינו לימוד משנה ביחד, פרקי אבות. בשבילי אישית היה משהו מאוד מרגש. גם כל הצוות, אני חייבת להגיד, של חברת מטא בתל אביב, מאוד מאוד התרגשו. רובם, או 100% מהם, אף פעם לא ידעו האמת, מה זה פרקי אבות לפני כן. ובזכות השיעור שלנו, החברותה שלנו, הם גם למדו כמה פסוקים של פרקי אבות, שהיה בשבילי מאוד מרגש. אז אנחנו רצינו לתת לכם קצת מהחוויה. אז ערכו סרטון קצר, כי לדבר על איך זה להיות ביחד ולא להיות ביחד מאוד קשה להסביר, אז רצינו לתת לכם קצת דרך להרגיש מה עברנו ואיך אתם יכולים לדמיין מה יהיה העתיד, איך ייראה האינטרנט שלנו, ואיך אפשר כאילו לחשוב איך מרכז שטיינזלץ באמת יושב ממש במקום פרצת דרך על לחשוב איך אנחנו יכולים לחשוב על לימוד תורה בעידן הדיגיטלי. בבקשה. This is a very famous Mishnah. I think most kids learning from one or another. Moshe Kibel Torah Misinai, right? So that's the beginning statement. And obviously, we're not talking about the written Torah. Right? We're talking about only about the oral Torah, because we know, everybody knows we got a Torah, right? It's part of the story. Moses received the physical Torah from God. That's part of the story. We're not getting now into the reality of what he got and what he didn't get. But in reality, what we're talking here, which is the first card that is being taught here, that the oral law was transferred from Moshe Rabbeinu. That's the entire purpose of this Mishnah. But even if you disconnect, so the next question after that will be, so what do you do with this free time? Right now you don't have a phone, you don't have technology, whatever it is, wearable or not, what do you do with that time? You know, all of us have probably been in Shabbatot where we're all alone and there's no one else around. You know, to have these kinds of experiences before Shabbat, to prepare the Torah you want to learn, to be with other people before, I think helps connect you, you know, or to all Jewish people that might be like separated from other people in a community, whether it be for a longer period or a shorter period of time. I think that's you have to say a bracha, I think. Yes. I think we should. It's the first learning session in history. Absolutely. And I think that is very appropriate to say Shechianu on this kind of thing. It's really a new experience. Such an honor. It's amazing. It's Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech HaOlam Shechianu V'Kimanu V'Gianu Zman Hazeh. Amen.
הקטן, זו חוויה באמת מדהימה. זה באמת אחת מהחוויות באמת המרעננות ביותר שהיו לי. שוב, אני אולי לא רוצה לחזור יותר מדי פעמים על זה, אבל באמת מה שעשינו עם הפלטפורמה שלנו, שעדיין לא שמה, ג'ורדנה, עדיין לא שמה. היכולת שלנו עם הפלטפורמה היא להגיע באמת לכל העולם היהודי. אנחנו עכשיו בשלבי שיתוף פעולה עם האתר היהודי הכי גדול בעולם, chabad.org, עם ספריה, עם JLI, עם מדינת ישראל, עם זה 929, משרד החינוך, משרד התרבות, מנסים להגיע כמה שיותר רחוק. אנחנו מאוד מקווים שנוכל גם לעשות חלק גדול מהעבודה שלנו שקשורה לארכיון של הרב, גם נוכל לעשות אותה נגישה, זמינה וטובה. באמת, אני מבקש מכולכם, יש לכם עכשיו את ההזדמנות, אני יודע כמה מכם נרשמו לאפליקציה או לא, יש לכם הזדמנות עכשיו להוריד את האפליקציה, זה מופיע ב-Q על כל אחד ואחד מהשולחנות, אתם יכולים להוריד את זה, אני מאוד אשמח. תודה רבה. תודה רבה לכם, תודה לחברי הפאנל, תודה לך עמית סגל, והמנה העיקרית מוגשת עכשיו בתיאבון.
ולחלק האחרון של הערב, הקינוח, גם בתוכן וגם בשולחנות. נא לשבת לדקות האחרונות, כי עכשיו אני מאוד שמח להזמין לבמה, שוב לחזור אלינו את הרב מני אבן ישראל. מני בו, בשנים האחרונות, מאז שנפרדנו מאביו, מוכיח לנו הרב מני שהעבודה במרכז רק הולכת ומתעצמת, הולכת ומתרחבת. אז ביקשנו ממך, כבוד הרב, לשמוע איך אתה מגדיר כעת את החזון של המרכז בעידן שאחרי אביו, מורו ורבו. מני, בבקשה. רק כמה דקות לפני זה אני רוצה להתחיל כמו שנאמר, להגיד תודה לתומכים העיקריים שלנו, אלו שנמצאים פה ואלו שלא נמצאים פה, אלו שנותנים בצורה אנונימית, בצורה לא אנונימית, אנשים שבאמת סייעו לנו במשך כל השנים, אנשים שאהבו את הרב, אוהבים את מה שאנחנו עושים, ממשיכים לתמוך בנו. אני רוצה רק לקחת את ההזדמנות לכמה דקות, לפני שמגיעים לחלק הכי חשוב, בו אני מדבר, רוצה להזמין את מה שהייתי מעדיף לקרוא חברה שלי, את הגברת ז'ואל אפללו. אני רוצה להעניק לה משהו בשם כל התורמים, ואני מקווה שהיא תמשיך הלאה. והמהדורה הראשונה, first edition of the Mishnah in Hebrew, but still very nice. You know, when Many told me to do a dinner after the passing away of Rabbi Adin Zichrono le Tzadik Lebracha, I said, a dinner, it's past, it's digital now. We should not have dinner. Maybe we are in pyjama in our room and we eat and we connect. But in fact, it was necessary to see you all again. And really, we are happy to smell the human part before we go back to, or we forward to digital. I like the fact that we can still meet, discuss in person, in flesh, in, how do you say? Blood and flesh, okay. Maternelle Foundation, which we represent, Gad and myself, have met with Zchut Rabbi Adin, and Maternelle helped the work to be done with all the other donors that I will not name, except if many want to do it. But it's a connection of souls, a connection of wills, a connection of action, idea, vision. It's part we cannot do alone. And that we have to remember, because we speak about the virtual. I, of course, heard the discussion. It's important that we understand that the translation should be done properly, because I am afraid in the digital world, people will put the application, put the translation, what we call Google or DeepL or whatever translation quick. It will not be the same interpretation or translation. So it's important we start or continue, and we do as Maternelle, continue to help the work to be done until completion, and we can create other things. But as donors,
we have to stay together to continue to help the future of Rav Adin. Will, vision, action. Have a good evening. אני יודע שלחלק הזה, you all waited with tremendous patience. So I would like to start with thanking everybody who was here, both physically and in the virtual world, people from all around the world. There's hundreds of people who are watching this event, which I think is quite amazing that we have the ability and technology to do so. I'd like to take the opportunity also to give thanks to everybody here who did the maximum they can to bring this event to fruition. And first and foremost, I'd like to thank my dear wife, Liza. Yes, it's Liza with a Z. Without her, I'm undoubtedly 100% sure this will not happen. In addition, I don't want to sound too much of a bar mitzvah speech. Thank you for my parents for bringing me here. I would really like to thank Danny and Bamak Halacha and their crew. And not least all my dear staff, who's also my father's staff, who continuously doing the work, doing the best they can to bring all this tremendous amount of knowledge that my father created to move it forward from this generation to the next. Of course, I would like also to thank all our supporters and donors, whoever they are, whatever they are, and I'd like them, of course, to continue to do so. So as you just saw, we just finished watching a short clip that we saw teaching the first part of Pirkei Avot, which is a very famous Mishnah, starting with the transmission of the oral law and the law from Moshe Rabbeinu till the members of the Great Assembly. I'm very proud that the fact that the Steinsaltz Center is playing a role, maybe even a tremendous role in this chain, in this line of transferring the information from one generation to another. I'm 100% sure if you're talking about the long-term future of the Steinsaltz Center, I'm sure that in 50 or 100 years, or maybe 1,000 years, people remember the work of my father and the work of the center. So, before we head into what I call the present or the near future of the Steinsaltz Center, allow me to share with you an idea, a thought. For many, many years, I was puzzled by a very interesting fact about my father. In the 50s and the 60s, my father was a rabbi who was traveling all around the country, giving lectures and speeches from all kinds of audiences. If it was synagogues, yeshivot, kibbutzim, he took role as a member of the Biblical Zoo. He was involved with the Van Leer Institute and others. And all of a sudden, beginning of the 60s, he completely shifted his concentration and is moving from a traveling rabbi, or from a popular rabbi, to what we know as the Talmudic scholar. He moved from another rabbinical lecturer to somebody who's coming from place to place. He moved to become, as we all know, the Talmudist. So it puzzled me for many, many years, and finally I had some time to dwell into this, to find the right answer for this. So it came to me, after asking and questioning some of his old friends, that my father's main goal in the beginning was to wake up the soul of the Jewish people. Whereas, as it's referred to
in the book of Yeshayahu, Melo kol haaretz kavodo, he tried to bring people to understand that God's glory is everywhere. Everywhere, whatever you do, is there. My father wanted to awaken the soul so that she will know that God is the only true existence. However, he soon realized that as much as he's trying to awaken the soul, there was something missing. Something of a real substance, which will not only bind the people intellectually to the source, but also give them the tools to continue to do so on their own. And from that realization, that fire that came, and eventually the completion of the unrated Jewish canon, which burst open the gates of Jewish knowledge and made it accessible to millions of people around the world. And we mean it literally. Our partnership, as I mentioned before, with Safaria, Chabad.org, 929, mentioned also Chayenu and others, really bring this to thousands of thousands, maybe millions of people. The Steinsaltz Center is working tirelessly to provide further access to Jewish knowledge, finding innovative tools to further the Rav's mission. We recently, as you just saw, if you didn't watch outside, you didn't receive it in your Makor Rishon subscription, you received Mishnayot, entire 13 volumes of the Mishnah were finally published. The Steinsaltz Center, in our what we call Hebrew effort, will do the best we can next couple of years to make learning of Mishnah, understanding of Mishnah, knowing Mishnah, hopefully as popular as learning Talmud. I'm going to tell you something, it's much easier. With the thanks to the 7,000 pictures and the endless amount of information around it, different colors, different shapes, I'm sure it will be an easier experience to everybody. In our English side, we, as you saw, as you heard, we're announcing today the starting effort to make the full translation of both the Mishnah and the Rambam Yad Chazakah, the Rambam Halacha book, translating it also as well to English. We hope, and that's a dream and desire, is to accomplish these two magnificent goals in the next 5 years. After my father passing, we realized, and again, thanks to our staff, we realized how massive the archive he left. Archive of audio, video, and text. I'm going to just give you an example. We have found more than 12,000 texts, PDFs, articles, over 10,000 hours of audio, and close to 3,200 videos. Just to explain how huge, how big is the magnitude of this. From 60 tapes that we found on one mitzvah, on one book, Derech Mitzvotecha, we will be able to publish a book on that sole mitzvah from 60 tapes. So you make the math how many more books we can create. All of this tremendous trove of knowledge will be, Imitza Hashem, as we say it in our language, available, accessible on a platform, and I hope in many other platforms. In a way, this is our digital Sinai. This is our mountain. This is where we're going to give the Torah to the people. This is transformation of my father's famous logo, famous motto, let my people know, to let my people know 2.0. That we may secure the knowledge of all of this to the future generation. As you know, with multitude of researchers, writers, editors, translators, designers, we need your support. As you can imagine,
This work is not inexpensive, and we rely on you and individuals like you to keep this transformative work going. So in conclusion, I ask from you, and from the bottom of my heart, the three following humble requests. They're really humble. First and foremost, on your tables, you have a small cards with a Q code on them. Please download the Steinsaltz app. All the details you need are just in front of you. Secondly, precious, study, learn our books. Yourself, your family, and if you're so grateful, give it to your friends, give it to your family. I promise you, you will never regret this. And of course, support us financially. By making donation alive, you have the information in front of you again, on our website, or any other mean. I wish you all Shana Tova Umetuka, Gmar Chatima Tova, filled with all the Jewish knowledge to you and yours. Thank you very much. תודה רבה לרב מני, ורגע לפני הכינוח אני שמח מאוד להזמין את שמואל והלל אהרון לניגון שיבנה בית המקדש, אבל תחילה ניגון שמיל שהיה אהוב במיוחד על הרב, ואליו אתם מוזמנים להצטרף. בבקשה. שיבנה בית המקדש במהרה בימינו ותן חלקנו בתורתך. שיבנה בית המקדש במהרה בימינו ותן חלקנו בתורתך.
שיבנה בית המקדש במהרה בימינו, ותן חלקנו בתורתך. שיבנה בית המקדש במהרה בימינו, ותן חלקנו בתורתך. תודה רבה לשמואל והילל אהרון. עכשיו אתם יכולים ליהנות מהקינוח, ולאחריו אתם מוזמנים לברכת המזון ותפילת ערבית. זו ההזדמנות להודות לכל מי שהצטרף אלינו באמצעות השידור הישיר מרחבי הגלובוס. ותודה רבה ליושבים כאן באולם. באמת, בזכותכם אנחנו מקבלים דחיפה גדולה להמשך העשייה. אל תשכחו להחזיר את האוזניות לשולחן החלוקה בכניסה לאולם. שנה טובה, גמר חתימה טובה.